היי, אז היום נלמד על מטריצות מיוחדות הנקראות מטריצות מדורגות. כאמור, מטריצות הן פונקציות לינאריות ועל כך נלמד בהמשך, אבל היום נראה כיצד מטריצות מדורגות עוזרות לנו לפתור את מערכת המשוואות המתאימה, בין אם הומוגנית ובין אם אי הומוגנית. בואו נביט בדוגמה הבאה. נביט במטריצה הזו כמייצגת מערכת משוואות לא הומוגנית, כלומר יש לה 5 משתנים והעמודה האחרונה היא העמודה של הקבועים, ובואו נראה את המשוואות שהיא מייצגת. אז המשוואה הראשונה היא 1 כפול x1 ועוד 2 כפול x3 ועוד 4 כפול x5 שווה ל7. נעביר אגף ונגלה ש-x1 שווה ל7 פחות 2x3 פחות 4x5. נעשה את אותו הדבר גם לשתי השורות הבאות. ומה לגבי השורה הרביעית? מה המשוואה המתאימה? 0 שווה ל-0. אנחנו אפילו לא טורחים לרשום את זה כי זה תמיד נכון, תמיד מתקיים. אז נסתכל על המשוואות של המטריצה המיוחדת הזו. ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שלכל ערך שנבחר ל-x3 ולכל ערך שנבחר ל-x5 בלי קשר לערך שבחרנו ל-x3 נוכל להציב אותם בכל שלושת המשוואות האלה ולקבל פתרונות. אנחנו נראה בהמשך ש-x3 ו-x5 במצב כזה יקרו משתנים חופשיים, כי מותר להציב בהם מה שרוצים. לעומתם, x1, x2 ו-x4, אחרי שבחרנו את x3 ואת x5, נקבעים בצורה יחידה. אז בואו נמשיך הלאה להגדרות מדויקות. אז הגדרה ראשונה, איבר פותח במטריצה, או איבר מוביל, או איבר ציר, הכל שמות לאותו הרעיון, הוא האיבר הראשון משמאל בשורה ששונה מ-0. בכל שורה יכול להיות איבר מוביל, אלא אם כן מדובר בשורה שיש בה רק אפסים. בואו נראה דוגמה. נחזור לדוגמה מתחילת השיעור. מי הם האיברים הפותחים או מובילים או איברי ציר? אז שימו לב, הם מוקפים כאן באדום. האיבר הראשון משמאל בשורה הראשונה ששונה מ-0 הוא האיבר הזה. כעת, זה 0, אז האיבר הראשון ששונה מ-0 הוא האיבר הזה. בשורה הזו, האיבר הראשון ששונה מ-0 הוא האיבר הזה. ובשורה האחרונה, אין איבר פותח, כי כל האיברים הם 0. נמשיך הלאה להגדרה הבאה. כעת אנחנו יכולים להגדיר מטריצה מדורגת. מטריצה נקראת מדורגת אם מתקיימים שני התנאים הבאים. דבר ראשון, אם במטריצה יש שורות שכל האיברים בהם הן אפסים, לא חייבות להיות שורות כאלה, אבל אם יש כאלה, הן נמצאות בתחתית, בלמטה של המטריצה. זו דרישה ראשונה. מה הדרישה השנייה? בכל שורה, כל איבר פותח, כלומר האיבר הראשון משמאל ששונה מ-0, נמצא מימין לאיברים הפותחים בשורות מעליו. שימו לב, מימין הוא לא יכול להיות בדיוק מתחתיהם, בוודאי שלא משמאל, הוא נמצא מימין לכל האיברים הפותחים בשורות מעליו. בואו נראה דוגמה. שוב נחזור לדוגמה מתחילת השיעור ונראה שמדובר במטריצה מדורגת. אז קודם כל, האם יש שורות אפסים במטריצה? יש שורה אחת של אפסים והיא אכן נמצאת למטה כמו שאנו צריכים. דבר שני, האיברים הפותחים מסומנים כאן באדום, ואכן כל איבר פותח נמצא מימין לאיברים שהיו בשורות לפניו, לכן המטריצה הזו אכן בצורה מדורגת. וכעת אנחנו גם יכולים להבין למה קוראים לצורה הזו צורה מדורגת. הרי היא נראית כמו מדרגות. האיברים הפותחים יוצרים לנו מעין מדרגות. הגדרה הבאה, תהי A איזושהי מטריצה ותהי B מטריצה מדורגת, שאיך הגענו אליה? הפעלנו על A פעולות דירוג אלמנטריות אחת אחרי השנייה. במקרה זה אומרים ש-B היא צורה מדורגת של A. לכן אגב פעולות הדירוג נקראות כך, כי אנחנו מפעילים אותן במטרה, בשאיפה, להגיע לצורה מדורגת של המטריצה. שימו לב ש-B היא לא המטריצה A, אלא היא צורה מדורגת שניתן להגיע אליה מ-A. אנחנו קוראים לה בקצרה צורה מדורגת של A. צורה מדורגת לא חייבת להיות אחת, ובואו נראה טענה לגבי צורות מדורגות של מטריצות. אז טענה שנוכיח אותה בהמשך באופן בלתי תלוי
בעזרת השפה של פונקציות לינאריות, אם B ו-C שתיהן צורות מדורגות של אותה המטריצה A, זה אומר שהאיברים הפותחים שלהם נמצאים באותם מספרי עמודות. בואו נמשיך להגדרה הבאה. מטריצה נקראת מדורגת קנונית אם דבר ראשון היא מדורגת, שתיים, האיברים הפותחים חייבים להיות האחד של השדה, ושלוש, בעמודה שבה יש איבר פותח מעליו יש רק אפסים. מתחתיו כמובן שיש אפסים, זה בגלל שהאיברים הפותחים מתחתיו צריכים להיות מימין. הדרישה בצורה מדורגת קנונית היא שגם מעליו יש רק אפסים. זה משפט שנוכיח בהמשך, מכל מטריצה ניתן על ידי פעולות דירוג להגיע לצורה מדורגת קנונית, כלומר קיימת צורה מדורגת קנונית, והיא יחידה. למטריצה לא יכול להיות שיש שתי צורות קנוניות שונות. אז כאמור, את זה נוכיח בהמשך. בואו נראה דוגמה למטריצה מדורגת קנונית. נחזור לדוגמה מתחילת השיעור שאנחנו רואים שוב ושוב, ונראה שהמטריצה הזו לא רק מדורגת אלא מדורגת קנונית, ולכן היה כל כך קל למצוא את הפתרונות לפיה, כפי שנראה בסרטונים הבאים. אז מדוע היא מדורגת קנונית? ראינו כבר שהיא מדורגת, עכשיו נסתכל על האיברים הפותחים, כולם שווים אחד כמו שנדרש. מעל כל איבר פותח יש רק אפסים כפי שנדרש, וזו אכן צורה מדורגת קנונית. שימו לב, יש פה במטריצה מספרים שאינם 1 או 0, זה בסדר, כל הוד הם לא האיברים הפותחים ולא נמצאים בעמודה של איברים פותחים. אז למדנו היום על צורה מדורגת וצורה מדורגת קנונית. נסביר בסרטונים הבאים כיצד באמצעות השפה החדשה הזו אנו מצליחים לפתור מערכות משוואות לינאריות, כלומר לדעת כמה פתרונות יש ומי הם הפתרונות. ובהמשך הקורס נראה שאנחנו משתמשים בזה גם לצרכים אחרים שקשורים למטריצה כפונקציה לינארית. תודה רבה, נתראה בהמשך.